חצי המלכות, מלכות הייתה בידה, ויבקש ליבה חמלה על עמה, על העם האחד, המפוזר, המפורד, שלהשמיד ולהרוג ולאבד. והאיש המלך חפץ ביקרו, נתן את עצותיו והגיש ברכתו, והיא ברובכן והמון אצילות, תצום תתפלל באהבה, אהבה ודבקות. איזו מסיבה מאוד ובעד כוש, אתה המלך לשוחה, איבט הרגש, איבט כל חוש, פה לשם הרבה קרה, חיפש מלכה לממלכה, השם סיבב, השם רצה, ואסתר התקבלה לה בברכה. ומאז שמחה ששון ויקר ליהודים, הורה וצהלה בכל פינה הם נמצאים. ברוך האסתר, ברוך מרדכי, עם ישראל חי. כן, אז באותה תקופה החליט לו איזה שר ושמו המן, שלהרוג ולהשמיד בחודם את המלך הוא מוכן, סגר תאריכים, גידל עצים גבוהים, המן מתכנן, ועד היום אנחנו צוחקים, צוחקים.